תל אביב, תיכונית, לכיוון חרדי, אבל ישיבה תיכונית, שבוגריה, רבים מהם הלכו לצבא, אחרי הלכו לישיבות חרדיות. הוא ביישוב החדש, בתל אביב, הגיע לירושלים לחברון. גדל בדרום תל אביב. כן. הוא ואחותו לאה, היא מספרת תמיד, אני אמרתי בסיור מחתרות שהיא נשמעת כמוהו, אבל באישה, כזה, והיא אמרה, ישעיהו, היה לו חוש היסטורי. בכ"ה בשבט 42, כשרצחו את יאיר, ישעיהו לוקח, לא כתוב על זה, נולד, לוקח את אחותו הקטנה, והם רצים והם רואים את הגופה של יאיר. הם נמצאים שם. הם גרים שם. גרים ליד, והוא הולך ומראה לה את זה, והיא אחותו הקטנה, והוא ילד. הבחור הזה בגיל 21 הוציא בתור בחור בישיבה לא של מרכז. ספר שנקרא התשובה במשנת הרב קוק. חוברת של אולי 100 עמודים. בכל ירושלים ידעו אז להגיד שהבחור הזה שרשום את זה, שרשם את הדברים, בלי שהם יודעים מי הוא בקיא בכל ספרי הרב קוק הקיימים ונראים לו. דרך, אתה רואה בספר הזה את ההבנה. קודם כל, ידע פנומנלי, בקיאותי של שמות מחברים ספריות, מאיפה הם הגיעו, היסטוריה. עכשיו, הוא לא היסטוריון, הוא פשוט היה לו את זה. אהבה לדברים. זכיתי לימים בישיבת הכותל, הייתי צריך קצת כסף, כי הייתי צריך. אז מינו אותי להיות אחראי המכונת צילום. זה המכונת צילום כזה של הזה. והוא היה צריך מהפרי צדיק, מרבי צדוק הכהן מלובליק, מהשפת אמת איזה משהו. לפעמים זה משפט וחצי. עכשיו, תאר משפט וחצי, צלם לי את העמוד. אז זה יצא חוברת. השיעור הוא שעה ורבע, כמה אתה... אז אני התחלתי להקטין ואת השורה הזאת להגדיל, אבל הייתי שמאוד מסתכל ועובר למלא. אבל לא כתוב מתי הספר. באיזשן, חסר פה המחבר. אתה יודע הבנתי שחשוב לו השורה והכותרת של הספר. אז המצאתי שם אירוע, ומעד ממשיכים שזה עד היום, שיש את השורה ואת השער בהקטנה של הספרים. כל הזמן, לא כתוב באיזה שנה זה, את השערים. וליד אז שערים. והיה מסתכל ומזהה מיד, זה מהדורה הזאת. אתה צילמת את זה מהמהדורה הזאת. ידע באיזה מהדורה, באיזה שנה יצאה מהדורה, אתה שם לב שבדפוס הזה, אתה יודע שלא. הוא ידע להגיד למה הדפוס ההוא נסגר בפולין לפני איזה... מין עכשיו, וזקני ירושלים, סיפורים על זקני ירושלים, שהוא אסף בהם, וזה... אבל גם היה קורא לרבנים בשמות, שאתה לא רגיל לקרוא להם. הרב צבי יהודה, זה רב צבי יהודה. הוא קורא לי, רב צבי יהודה, הייתי אצל רב צבי יהודה ושאלתי אותו כל מיני שאלות, שכשאני הייתי צריך לספר על גיבורי צה"ל, ומה בדיוק כתב הרב קוק עם ברנר על נופלים ראשונים בארץ ישראל, לא הסתדר לי. בסוף מצאתי שהוא פותר לי את זה, כי הוא שאל את רב צבי יהודה בדיוק על הדבר הזה, 60 שנים קודם הוא התעניין בזה. כל מיני דברים. קראו לו ישעיהו. זה היה שמו. מילדות קראו לו ישעיהו. בשנות ה-50, למה אני צריך את הפנס? אתה עם הפנס. בשנות ה-50, כשהוא בחור ישיבה, בחורה מטורללת, חיילת, החבר שלה עזב אותה. ובחור אחר חיזר אחריה. היא בכלל קראית, משפחה של קראים. הבחורה הזאת, החיילת, אמרה לבחור החדש, שאם רוצה להיות חבר שלה, היא עושה לה מבחן. היא השיגה מהצבא רימון רסס, ואמרה שהבחור שעזב אותה, האקס, יעבור עם הבחורה שלו עוד מעט ברחוב, שיזרוק עליו רימון יד. ההוא התלהב, אמר, כן, רוצה אותה. זה מופיע בוויקיפדיה, אם תרצו, תחת הכותרת רצח במנזר התסבון. זה לא ספר של אגרטה קריסטי. זה סיפור אמיתי שקרה בירושלים, עם עיתונות. תעשו אחר כך ויקיפדיה. יש לזה ערך בוויקיפדיה, לא סתם... והיא עמדה ואמרה, תכף יעבור, תכף יעבור, תכף יעבור. הנה הוא! והחבר לקח את הרימון וזרק. וזה לא היה חבר, זה היה רב אדרי בדייט. הוא, ישעיהו, הלך בדייט עם בחורה, ופתאום התפוצץ רימון יד. הוא שכב בבית החולים ביקור חולים, פצוע אנוש, נלחמו על חייו. ובעיתונות, תיכנסו, תסתכלו, יש שם כזה הערות שוליים, ויש שם קישור,
2 בחורי ישיבה חשודים בזריקת רימון על מנזר התסבון. כמובן, שאם היה רימון, ויש מנזר, ויש בחורים, כנראה הם באו לפוצץ את המנזר. לא חשוב שאולי הבחורים. זה מי היה הבחור השני? הרב יעקב כץ. הלך עם אחותו מישהו שלא יהיה ייחוד לשמור על הזוג שהולך שם בסמטאות. אתם מבינים? מיד העיתונים, בשני העיתונים כתוב שכנראה הבחורי ישיבה באו לפוצץ את המנזר. כתוב מיד בכותרת. שוקן זה. תסתכל בעיתונות, תסתכל. אז בתפילות עליו הוסיפו לו את השם חיים. הוא היה עד ישעיהו. עד אותו אירוע הוא היה ישעיהו. הוסיפו לו את חיים, ואז הוא נהיה הרב חי אדרי. חיים ישעיהו, חי אדרי. לאה, אחותו, סבתא שלך, לאה, אחותו, ב-30 התבקשתי לבוא לדבר עליו. אז כל הרבנים דיברו בה למעלה, אני שם אותי בחדר אוכל דבר וזה, והגיע אשתו, נעמי, התיישבה שורה ראשונה, והבנות שלו והכל, ואז סבתא שלך רצה לספר את הסיפור עם הרימון. עכשיו, היא התחילה, ואני, מה, 30 וזה, אמרתי, בואי לאה תספרי. בפני. אז כולם ישבו, ככה, היא לא ידעה אם בסדר, שהיא תדבר שם בישיבה. היא באה וסיפרה. אני בפעם הראשונה ששמעתי את זה מפיה, אז היא כזה אמרה, כמו שאמרה לי, ישעיהו, יש חוש היסטורי, אומרת, אני עומדת, הייתה אז כבר 15, 16, 17, היא לא זוכרת, עמדה בשטראוס פינת הנביאים. ההורים שלה נמצאים עם ישעיהו שנלחם על חיה בבית חולים, והיא עומדת שם. כולם עוברים ושבים, והיא לבד. ואז רב אריה לוין מגיע. או במיוחד, או הגיע. וקלט שהבחורה הזאת שעומדת שם ברחוב, מה זה קשורה? היא עומדת לבד ואף אחד לא מרגיע אותה. אז הוא התייצב לידה באמצע הרחוב, שמלא חרדים מסביב. עומד הרב הזה לידה, ומדבר איתה. כל זמן הניתוח. כל השנים הוא ניסה להתחמק מנשים, והוא עומד לידה ומדבר איתה. בוודאי! הוא תמיד ילך אל הנפש הבודדת. הוא תמיד יזהה אותו עם מי שאין לו. עמד שם, היא לא תשכח את זה כל חייה, שהוא עמד שם ועודד אותה וסיפר איתה והתפלל איתה והיה. אין עכשיו נשים גברים! זה מי שצריך עכשיו עזרה, אני מגיע. תראו איך הבר שלנו מפה מתחבר לסיפור עם הרב אדרי שם. אחד הסיפורים היפים שהוא היה חוזר עליו אחת לכמה זמן, זה הסיפור שכשהגיעה עלייה מחבר העמים, הרוב היהודי, אז מלא תיירים. שבת אחד, נגמרה התפילה בישיבת הכותל, יורדים מהישיבה, פה יש כזה את המדרגות שיורדות לכותל, והם גרו בבניין. זה. אז הם עבורים, רואים על זה וזה, עומד איזה איש מבוגר רוסי, כנראה יצר או לשירותי או משהו, הקבוצה שלו ברחה לו. זה לך תטלפן, לא יודע, זה שבת. הם הלכו לעשות קידוש, אז הרב אדרי אמר לאחד הנכדים, זאת אומרת, הוא אמר לו, בוא תעבור, אבל הוא ניסו לדבר, תקשר איתו, קראו לבן פרק, עכשיו שמישהו, הבן דוד של אבא של טוביה, שאני כבר הלך, לא יודע, פה, הוא כאילו קצת ידע, רוסית, לא, משהו שהם הצליחו, שהוא מה קרה, אבל עכשיו היה חם, והוא לא אכל, ולא זה. אדם, בוא, יבוא אלינו לשתות, אנחנו עושים קידוש. איך ידעו על הקבוצה? אז הוא השאיר שם איזה נכד שישמור, אם תבוא קבוצה, אחת זה נכדה החליף אותו, בקיצור, עלו, אז קראו לזה שכן ושכנה שידברו, ינסו רוסית, משהו כזה. טוב, ושתה, טוב, הגיע הזמן של האוכל. אומר הרב אדרי, ניסינו לדבר איתו קצת יידישקייט, משהו, אין. להעיר, שבת, פמוטים, כלום. הרב אדרי היה צועק באולם של בית דוד. סטלין עשה עבודה מצוינת! להסתיר, למחוק ליהודים את כל, לעשות אותם. ואז אומר, ואז זה, כלום, שום, אין. ואז בין הסלטים הוציאה הרבנית נעמי אדרי צימס. וזה הזכיר לו משהו. צימס. ופתאום הרוסי הזה, שלא יודע כלום ביהדות, הסתכל על הסלט ואמר, צימס. הרב אדרי היה צורח בבית ארידרי. צימס! את זה סטלין לא מצא! זאת אומרת, זה הפינטלאית, זה הנקודה היהודית של היהודי הזה. עכשיו, שתדעו לכם, שכשישבתי לראיין את גאולה בן יהודה, ביתו של הרב פישמן מימון הכהן, שכתבה ספרים הרבה, הבן שלה, שהיא הייתה כל כך מפדל, מזרחי, הבן שלה התחרד ונהיה דיין, הרב שילו רפאל. הוא היה דיין. הוא היה מומחה בלהגיע לעולים. לי יש בשבת עכשיו 3 חיילות מנתיב. לא בשבת, ראש שנה בעוד. בת שלי הייתה מדריכה במכינת הראל. שבוע היא חזרה מחתונה של גרים,
שהתגיירו שניהם, והם בצה"ל שניהם, ובישיבת מקור חיים עשה להם חתונה, זמירונים, שמחה. אז 3 נתיבות כאלה מגיעות, הם בתהליכי גיור. הם בצה"ל, הם באות אלינו ראש שנה, כי... הרב שילה רפאל היה מומחה בלהגיע לאנשים שאף אחד... ולחפש בתמונות, ולחפש בזה, ולחפש בזה, ולמצוא... המטפחת הזאת, של מי זה, של סבא, ואז הוא מוצא את הנקודה היהודית. כדי למצוא את הקשר לעם שלנו. באמת מופלא שהם המופלאים, מבחינת בקיאות וזה. אני לא הייתי למדן, אני לא מצטנע. לא הייתי למדן, לא מה שהישיבה רצתה. הוא קלט אותי, ואמר לי... ופה נכנס הסיפור המשפחתי, שאבא שלי היה בן של רב. שילה למד בישיבת הדרום. אבא שלי. אבל אבא שלי כבן של רב מצא את אמא שלי. בתור בן של רב, הוא לא הלך לבני עקיבא, אבל הוא הלך לשחק פינג פונג בבני עקיבא. אמא שלי הייתה בבני עקיבא. זה לא אותו רמת דתית של זה פה, זה... והתחברו, וזה כזה, הבן של הרב, הוא יש לו... אמא שלי הלכה לגבעת וושינגטון, ואבא שלי הלך לכרם ויבנה. הוא היה לומדים, מגיע לשיעור, אבל איפה הוא? ואז הרב אדרי, שהיה משגיח אז בכרם ויבנה, קרא לאבא שלי ואמר לו, זה או אתה עוזב את כרם ויבנה, או רחל עוזבת את גבעת וושינגטון. כשהגעתי לישיבת הכותל ולא הייתי למדן, הוא אמר לי, טוב, אני לא אגיד לך עכשיו. אבל זה, ומתישהו הוא קלט כנראה שזה חוש היסטורי, שלח אותי להיות זה של השערים של הספרים. ובאמת, כל כך הרבה ידע היסטורי שאחר כך עוד הספקנו לחלוק, שאני כבר לא בישיבה, שאני מדריך טיולים, הוא היה עוצר בצדדים ומקשיב לו, מקשיב ככה דברים, זה פיין כאלה. כמה הוא היה מאושר כשאפי איתם עשה את התהליך שלו, של חזרה בתשובה, הוא בא ללמוד בישיבת הכותל, ורפי פרץ בא ללמוד בכולל, כשהוא סיים בצה"ל, לפני שהוא הולך לפתוח את הבחינה בעצמונה, והם למדו חברותה. ואז שרנסקי הגיע, ולמד באותו זמן בישיבת הכותל, והם כולם, והוא היה מבסוט, והיה מכניס תחזים לשיעור, והיה מחכה שאף, הכי אוהב, שמישהו ידע טובה, הוא תמיד אומר, פיין! כאילו, ביידיש, טוב. כשאפי איתם, פיין. הוא פיין! פיין! שהוא אומר, שהוא עונה לו פיין. וכל מיני התחכמויות כאלה של רב, מאוד למדן, אבל רואה הכל, הכל, הכל. הוא התחיל כמשגיח, יש כאלה שבישיבה רצו, טוב, אחי, אני באתי מהצבא עכשיו, אני באתי לזה, והוא ידע מי מגיע לתפילות, מי לא מגיע, כמו משגיח, עד גם שהראש ישיבה, מצודתו פרוסה, הוא ידע מי לא, הוא ידע, אבל גם ידע מתי לומר, מתי לא לומר. עוד משהו אישי אחרון. הסתבר לי כשהגעתי לישיבה, אני בגלל ששוב, אבא שלי, הבן של רב, ברח מכל תארי הרבנות, אני לקח לי שנים להבין שלאבא שלי יש תעודת רבנות. הוא ברח מכל התארים האלה. אנחנו לא אהבנו ולא אוהבים לגשת להיות שליחי ציבור. כשהייתי שנת אבל על אבא שלי, המשפט ידוע. אבא שלי עשה אותי אטום, לא חזן. כזה, משפט ידוע. אז בערך 3 שבועות אחרי שאני מתחיל, מסתבר לי שבחורי שיעור א' צריכים לגשת לפני הטבע. לגשת לפני הטבע. הוא מעביר אותי, הוא מלמד. הגיע תורי, אני לא רציתי, אבל אז ניגשתי. פרלתי בקצב שאני החלטתי, לא בקצב של הישיבה. לא רק זה, אנחנו אומרים, בנוסח שלנו, אנחנו קוראים לכהנים. השליח ציבור, אנחנו קוראים לכהנים. אנחנו אומרים בחבר'ה שלנו, כהנים. והוא אומר את זה בישיבה. אז בכלל נהיה כזה, הוא עומד, מחכה להגיד כהנים. ואני אומר, כהנים. שיעור א'. שיעור א'. פאור, מה שנקרא, פאור. נגמרה התפילה. אחד או אחד, אני הולך למקום שלי שם לפינה. אני ישבתי הכי בכניסה לישיבה, בכיסא הראשון. הכל אני מוריד תפילים, אני שומע את הרחש של הדיבורים בישיבה, שקט. אני ככה, זה, הוא הולך אליי. אני מגיע אליי, ואז הוא מרים, לא צועק, אבל הוא אומר לי,
אתה התפללת כמו מפדלניק, בן מפדלניק, בן מפדלניק. בסדר. כן, יש לי ממש חיבה הוא ידע להיות שובב כשצריך, להכניס את החיוך מרצה דבעיני, מאוד מאוד אהב את הפיקחויות, השנינויות, את הדברים. זכור ממש לטוב. זהו, העמיד תלמידים הרבה, עמד בראשות ישיבת הכולל מאז היווסדה. מה? גם תלמידות, הוא לומד במכללה. את רוצה עוד סיפור? אז הדודה שלי, אחות של אבא, בת של הרב, כן? למדה אצלו במכללה בירושלים. ואז אחותי, שדומה לדודה שלי, הגיעה למכללה בבית וגן. ולא יודע מכלום, נרשמה לשיעור שלו. והחליפו את הכיתה. היה רשום במערכת שיעורים בשיעור הראשון מקום אחד, והחליפו את הכיתה. אז הוא התחיל את השיעור, ואחרי זה היא שמעה שכשהוא הגיע לשם דבורה בר שאול, עבר כמה דקות, ואז הגיעה קבוצת בנות מאחרות. נכנסו, כולן זיפה או לא. עכשיו אחותי, לא, אנחנו לא גבוהים. נכנסו הבנות, אלה ידעו מה הוא יגיד לבנות האלה, אלה ידעו מה יגיד. הוא הסתובב, את בר שאול! הוא זיהה את הפרצוף של אחותי, שדומה למשפחה, שדודה לדודה שלו. הוא לא אמר, איחרתם לו, את בר שאול! לא, הקולט, ידע, אתה לא היית כבר 4 שבתות, לא ירדת לכותל בריקודים. הוא זוכר. הוא תופעה שלוקחת כל בחורי הישיבה ויורדים תוך שירה וריקודים על המדרגות. אבל לא יורדים לכותל. לא יורדים לכותל. מה לא? הולכים להתפלל אצל הכותל. הולכים להתפלל, כן. כל מיני כאלה כינויים שלו וזה, ולתשליך. אביחי, דנינו, זיכרונו לך, נראה לי, עם האקדח היחיד, בוא לידי ויורדים, גם שאמרו שיש אירועים בעיר דוד וסילואן ואבנים, יורדים לתשליך, אנחנו לא מפחדים. הוא והרב אריה בינה והרב יעקב כץ יהיו הראשונים שיחדשו את לימוד התורה בירושלים אחרי שחרורה. איפה שחפירות הכותל, שם הם הקימו את המקום. שם הרב בינה אחר כך הקשיר מקום אחר, הם הקימו אחר כך למסגב לדק ואחר כך לבניין של היום. עד כאן העמידו תלמידים הרבה, השעה 9 חלפה, נכון? גם 9:15 חלפה? 9:30 גם חלפה, יפה. אתם מבינים שגם בבית העלמין הזה לא באנו להיות